המשרד לביטחון הפנים מוביל לשיפור משמעותי בביטחון האישי והקהילתי של תושבי מדינת ישראל, ודואג ליצירתה של חברה בהשמירה על החוק בערך יסוד מוביל, על מנת לאפשר איכות חיים גבוהה לאזרחי המדינה. תפקידי המשרד לסייע לשר במימוש אחריותו הכוללת לביטחון הציבור. כדי למלא את מטרותיו ואת תפקידיו, המשרד מתפקד כמטה משולב, הפועל באמצעות הגופים המרכיבים אותו ומול ממשלת ישראל. משטרת ישראל היא הגוף המרכזי במדינת ישראל הממונה על אכיפת החוק, קיום הסדר הציבורי, שמירה על ביטחון הנפש והרכוש והמאבק בפשיעה ובעבריינות תוך כיבוד זכויות היסוד של האדם. שירות בתי הסוהר הוא גוף הכליאה הלאומי. מטרתו היא קיום מערך כליאה לאומי יעיל ובטוח, תוך מתן תנאי כליאה ראויים ונאותים לאסירים ולעצורים, והנחת התשתית לשילובה מחדש בחברה. הרשות הארצית לכבאות והצלה היא ארגון הכבאות וההצלה הרשמי של מדינת ישראל, המופקד על כיבוי ומיד דליקות והתפשטותן, וכן על הצלת נפש ורכוש. הרשות למאבק באלימות סמים ואלכוהול פועלת באמצעות חקיקה, אכיפה, הגברת המודעות והפעלת תוכניות מניעה וטיפול בהיקף נרחב, על מנת לצמצם את הסיכונים ולהפחית את הנזקים ברמה האישית, החברתית והלאומית. ייעודה המרכזי של הרשות להגנה על עדים, אשר הוקמה בשנת 2008, הוא מתן הגנה לעדים המאוימים, על מנת שאלו יוכלו להעיד ללא מורא נגד בכירים בארגוני פשיעה, ובכך להביא לפגיעה משמעותית בפשיעה החמורה והמאורגנת בישראל. האגף לרישוי כלי עירייה הוא הגוף הרשמי האחראי על תחום רישוי כלי העירייה במדינת ישראל, העוסק במתן רישיונות, בפיקוח ובקרה על כלי העירייה הניתנים לציבור, לגופים ולארגונים. המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת שהושק בנובמבר 2018 הוא מערך אזרחי משטרתי ייחודי בארץ ובעולם, המשלב את מישור האכיפה החוקית עם המישור הטיפולי והחינוכי, במטרה לייצר סביבה בטוחה עבור ילדים ובני נוער במרחב המקוון. בנוסף, המשרד פועל ליצירת וחיזוק קשרים והסכמים בינלאומיים עם מדינות וגופי ביטחון פנים מקבילים. המשרד לביטחון הפנים ימשיך ליזום, לקדם, לתכנן ולממש פעולות בנושאי ביטחון הפנים בכלל ובנושאים המצויים בתחום אחריותו של המשרד. כי הביטחון שלך הוא האחריות שלנו.